אני יודע, אתם מצפים שאני אדבר עכשיו על ליגת האלופות, על ההגרלה מחר, אבל מי שעשו לי את השבוע לא היו לאו מסי, אפילו לא היו קיינקס. יונתן קפלן ורענן פן. מי אלה, אתם בטח שואלים. אז בואו אני אספר לכם. יונתן קפלן הוא הקפטן, ורענן פן הוא המאמן של נבחרת ישראל המצליחה ביותר כיום. נבחרת שניצחה ב-18 מ-20 משחקי האחרונים. נבחרת שטיפסה בשלוש השנים האחרונות מהמקום ה-90 בעולם למקום מספר 53. עדיין אין לכם מושג על מי אני מדבר, נכון? אז הגיע הזמן, כי נבחרת ישראל ברוגבי סיפור הצלחה עצום. כן, רוגבי. הגיע הזמן שהספורט המופלא הזה יקבל את הכבוד הראוי לו. את הניצחון בשבת הלטביה ראיתי יחד עם עוד 2,000 אוהדים, אפילו יותר. האווירה הייתה מדהימה, המשחק היה מרתק, השחקנים נתנו כמו תמיד את כל מה שיש להם, והנבחרת, נבחרת ישראל, הפילה לשלב הבא במוקדמות גביע העולם. אז נכון, לגביע העולם עצמו, לאנגליה 2015, אירוע הספורט הרביעי בגודלו בעולם, כנראה לא נגיע. אבל זה לא העניין. מה שחשוב זה שהרוגבי הישראלי ימשיך להתקדם ויקבל את החשיפה שהוא ראוי לו.